שלום לכל הצופים והצופות, אני נמצאת כרגע בחנות מרסקה שברחוב הרצל 70 בראשון לציון. חנות מדהימה, אולם ענק יותר, נכון? וכל החנות עכשיו ב-50 שקלים, לא כולל מכנסיים אמנם, אבל כל החנות ב-50 שקלים. כנסו איתנו. בואו נתחיל מהפריט הראשון. אז יש לנו את החולצות המהממות לאביב בשלל צבעים והחולצות היפות האלה לכל בחורה, נערה, פשוט מהמם. טישרטים מהסוג הזה, כמובן תיקים. בוא תצלם את הקיר הזה. כמה שהוא יפה. והאופנה המיוחדת, החולצה המיוחדת הזו, לא רואים אותה בכל מקום, ממש לא. כמה שהיא יפה, מתוקה, קולקציה משגעת, קולקציית קיץ 2017. את החולצת החרה וכל הצבעים, ממש ממש יפה. אני אגיד הצלם שבאמת יראה את כל המקום הענק הזה, כולו בגדי קיץ, קולקציית קיץ 2017. כל החולצות 50 שקלים. השרשראות, האקססוריז ואת החליפה היפה הזו רק ב-50 שקלים לקיץ. ממש ממש יפה, גם באפור. חולצה וחצאית 50 שקלים. שווה לבוא. תמיד כולם קראו לך הזהב של השכונה, אבל היום שלי בכל המדינה. תגידו מי הכי יפה בכל העיר? עונים לי היא הכי יפה שאני מכיר. אוקיי, כולם! כל סופה שאת מגיעה לפה, כמו הדבש את מביאה מתוק, ואם תתני לזה לקרות, הלילה זה אני ואת והחצוצרות. שאת מגיעה לפה, כמו הדבש את מביאה מתוק, ואם תתני לזה לקרות, הלילה זה אני ואת והחצוצרות.